עשרת ימי תשובה ימים קדושים ונוראים מאוד, ויש בהם סיוע גדול, סייעתא דשמיא מאוד גדולה. מהי הסייעתא דשמיא של עשרת ימי תשובה? שהקדוש ברוך הוא מאיר מלמעלה אור עלינו, על הנשמות שלנו, להתעורר ולחזור בתשובה. כי אם משמיים לא עוזרים לנו לזכור, להתעורר, להתחרט, אנחנו לא יכולים להתעורר, אנחנו לא יכולים להתעורר בתשובה מעצמנו. אנחנו צריכים סיוע. עשרת ימי תשובה, שכתוב על זה, קראו אל השם בהימצאו, עכשיו הוא מצוי לנו, הוא נמצא איתנו. ומה זה המציאה הזאת שהוא נמצא איתנו? זה מציאות של המציאות חדשה של 10 ימים, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, מאיר אותנו להתחרט על מה שעשינו לו בסדר, ומיד הוא מוכר לנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.